מנחם קלמנזון, שלום לך. תמוי לכולם. חשבנו שיהיה ראוי ביום הזה, יום תשעה באב, להיזכר בדברים האלה שלך, בנאום המכונן הזה והחשוב הזה ביום העצמאות. התחלנו איזשהו תהליך של תיקון מאז השמעת את הדברים האלה? אני חושב שכן. שמעתי לפני זה את הנציגה מהריבון הרביעי, אני חושב שזה עוד יוזמה יפה. כן. ואין שבוע שאני לא שומע על יוזמה אחרת, היה פה גם חגי לובר ואנשים אחרים, שכל אחד עם היוזמה שלו. לפני שאני אציג אולי עוד יוזמה נוספת שאני מכיר ולוקח בחלק, רק כדי להצביע על תהליך ומגמה, אבל לפני כן אני רוצה לומר דבר מאוד חשוב. בבקשה. גם היום מישהו שאל אותי, מדברים כל כך הרבה על שנאת חינם, אהבת חינם, אולי זה לא, אולי זה לא הנושא הקריטי. בוא, יש לנו מלחמה לנצח, לנצח עם, עם מי שרץ איתנו, ובוא נסיים עם זה, ואז נמשיך. ואני שותף לזה שהמלחמה זה היה באמת האתגר המאוד גדול שיש לפתחנו, אני שותף בפורום הגבורה, אנחנו רוצים לראות פה ניצחון, אנחנו רוצים לראות פה הכרעה, אנחנו לא רוצים להוריש לילדים שלנו את המלחמה הזאת. אנחנו לא מוכנים לקבל רק החזרה של חלק מהחטופים. אבל שום דבר מהמטרות האלה לא יוכל להשיג ללא אחדות. האחדות זה לא איזושהי פריבילגיה. האחדות היא התנאי לזה שנצליח בכלל להגיע למשימות האלה. בלי האחדות אנחנו לא נוכל, הולך להיות מערכה ארוכה, אנחנו כבר 10 חודשים, סליחה, כן. שבלי לכידות חברתית לא היינו עומדים בזה. ואם אנחנו מדברים גם על לעשות מה שצריך לעשות בצפון, בהתמודדויות נוספות, אתגרים כלכליים, חברתיים, התגייסות למילואים, בלי האחדות מסביב לעולם, לא רק בארץ ישראל, בלי האחדות של העם היהודי, אנחנו לא נעמוד בזה. אז במסגרת הרצון הזה שלנו לאחדות, שתף אותנו ביוזמה החדשה שאתה חלק ממנה? אז באמת, כמו שתיארתי, יש מתחים לגבי המלחמה הזאת, בין משפחות חטופים, משפחות פורום הגבורה, והתחילו ויכוחים בכנסת, כמו שאנחנו מכירים, והתפרסמו סרטונים מהוועדות, סרטונים לא טובים, וביוזמה של אישה יקרה בשם טלי ליבמן, ליברמן, סליחה, התחלנו להיפגש משפחות, ותיארתי באותו נאום שצגתם קודם, סיפרתי על זה בכמה מילים, התחלנו להיפגש עם אנשים ממתי החטופים, מפורום תקווה, פורום הגבורה, באמת מגוונים שונים, אמהות הלוחמים, ארגונים שונים, והתחלנו לדבר. דבר ראשון לדבר, זה התחיל מכל אחד מציג את הסיפור שלו, את ההיכרות שלו, מספרת אמא, שלי שם טוב, אמא של חטוף, שמספרת על הבן שלה ועל הדאגה שלה, ואתה בוכה ביחד איתה. כי באמת, איך אפשר שלא לבכות? ואני מספר לה על הדוד שלי, מיקי מרק, השם יקום דמו, שנרצח על ידי משוחרר מעסקת שליט. גם השבוע לצערנו היה רוצח מעסקה שהייתה כבר השנה. ואני מספר לה ללחנן, ומה שראינו שם בבארי, ועל בדיה מרק השם יקום דמו, בן דוד שלי, הבן של מיקי מרק, שנהרג 3 שבועות אחרי אלחנן, והיא בוכה ביחד איתי, ואנחנו יושבים ביחד ומדברים. ואני מבין שזה שאנשים אמרו לי, אתה אידיוט שימושי, כל מה שהם רוצים זה להפיל את הממשלה, והם רק רוצים את החותמת שלכם, ואתה מגלה כמה זה שטויות. והם מספרים לך את אותו סיפור, הם אומרים לך, גם עלינו אמרו, הם משיחיסטים, אל תשבו איתם, הם רק רוצים לעצור אותם, ולי אמרו שהם לא אכפת להם מהמדינה, הם רק רוצים את המשפחה שלהם, רק את האינדיבידואל, והם לא רואים את הכלל, וזה כל כך לא נכון. משני הצדים זה כל כך לא נכון, הם יודעים שאכפת לי מהמשפחה שלהם, בדיוק כמו שאכפת לי מהמשפחה שלי, ואני רואה שאכפת להם מאוד מהמדינה ומהלכידות של החברה. ואנחנו נפגשים ואנחנו יוצאים עם זה, ויצאנו עם זה לוועדות הכנסת. אז אנחנו עובדים ברמת המיקרו, הריבון הרביעי, שאני לא מספיק מכיר את היוזמה הזאת, זה לצורך עניין ארגון שהוא ארגון המונים. חגי לובר גם יוצר איזה שינוי של שיח ברחובות, כן. וכל אחד צריך לפעול במקום שבו, שבו הוא נמצא. אל תחכה לזה שאחדות יקרה. על אחדות צריך לעבוד, על אחדות צריך להשקיע, ובעיקר בשביל אחדות צריך גבולות לשיח. אם אני שומע מישהו שמדבר... ליוזמות, מנחם, אלה יוזמות כל כך חשובות, שכאשר עוד יוזמה ועוד יוזמה חוברות אחת לשנייה,
אולי השינוי הזה שכולנו מתפללים ומייחלים לו ביום הזה יקרה. הוא קורה, אנחנו צריכים, אני יודע שאנחנו ביום של חורבן, אבל היום שבו נחרב הבית נולד המשיח, ובשביעי לאוקטובר גם נולדה העם הזה התעורר, והוא עדיין חי, וזה שאנחנו בתקשורת לטר בצורה כל כך כנה, ואני כל כך מעריך את זה, את זה שגם התקשורת צריכה את החשבון נפש הזה. הרחובות עדיין נמצאים ביום שהתעוררנו, והחיילי מילואים, וזה לא רק זה, גם המשפחות הכואבות וכולם, בסוף למעט מיעוטים מאוד קטנים, מחפשים את המקום הזה. ולכן יש הרבה אופטימיות, הרבה אופטימיות על העתיד שלנו. אנחנו מודים לך מאוד ששוחחת איתנו. תודה, תודה רבה לך על הדברים ועל מה שאתה עושה. תודה רבה לך.